טוב, למה אני אלעץ שעשה ארט לויס, ידוע שיש לו הרבה טבלות, באתר תורה לייט, בתורה קוד, זה לייט או תורה קוד, וזה מה שהוא מצא, משהו מעניין, וגם משמעותי, כפי שאפשר לראות, הוא מצא פעם אחת בתורה המינימלי, וזה גם פעם אחת בתורה, חמאס, אשה, ומה שמאוד משמעותי כמובן, מה כל דילוג של 84 אותיות, פד, פד, מי שיודע המושג של פד, מאוד משמעותי. יכול להיות, יש לנו פה את חמאס ואשף, הוא מצא בהגבלה את המילה התואבה, ומעניין מאוד שהוא מצא גם תואבתם, וכמובן מה שהם עושים, עכשיו חמאס, הרגו אנשים, וכמובן מגיע להם כללה, ארור, כן, זה כל האתר שלו, שמש הרבה טבלות מעניינות, אוקיי, הוא מסביר את הקשר בין המילים, אבל המעניין כמובן שפעם אחת בתורה, כל 84 אותיות מופיע חמאס ואשף, אני שהגבלה תואבה, פעמיים תואבות, התואבה, טוב, מגיע לו ארור, כמובן שארור מי שעושה תואבה, אבל כנראה מה שחסר זה ההסבר האמיתי של הדברים, שזה מסר בתורה. תואבה, להגיד מה שהחמאס עושים, תואבה, זה קצת קשה להגיד כמובן, אבל כשמסתכלים מבחינה יהודית, יש פה מסר חשוב ביותר, ללא ספק. אם כן נראה את המסר, אנחנו קצת הוספנו מילים, מה שרואים פה מאוד מעניין, הגבלה של המילים, שזה לא פשוט, נכון? זה לא מקרי. אבל נוסף לדברים אקטואליים וחשובים, שיש בהם מסר מאוד חשוב. אם כן, נראית אותה טבלה, כמובן מבוססת על מה שמצאת להביא, אבל נראה קצת תוספות שאנחנו מצאנו, וגם נסביר למה. אם כן, אולי כדאי לפני זה להסביר מה זה תואבה, כן, תואבה. וכנראה שלא כל כך שייך לחמאס ועכשיו, כן, רוצחים, כמובן יש להם שמות הרבה יותר קשים, טרוריסטים, תואבה, זה שייך למישהו אחר, זה שייך לצערנו ליהודים. כן, איפה זה מופיע בתורה? איפה מופיע בתורה? כמה מקומות, אבל נביא פה שניים. ספר דברים, כ"ה ד', נדבר שם על טומאה, והמשך של הפסוק, תועבה היא, מי שעושה את הטומאה, ולא תחטיא את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. כן, רבותיי, כדאי טוב לקרוא. תועבה שלא תחטיא את הארץ, ואם שמחטיאים את הארץ, אז כמובן ידוע מה עושה הארץ. אם כן תועבה ולא חטאת את אשר השם לוקח נותן לך, וכי נחלה וכולי. זה ההתחלה של הפסוק, זה הטומאה, כי נחלה אשר השם נותן לך. בכל זאת, אחר כך ההמשך תועבה. עוד פסוק, בדברים ל"ב י"ז, בתועבות יכעסו. כן, הקדוש ברוך הוא מדבר על העתיד, בהאזינו, פרשת האזינו, דברים קשים ביותר גם, מה שקורה כשתועבות יכעסו. דרך אגב, בדיוק כמה פסוקים אחרי זה מצאנו אחד למיליונים שהחמאס ייבחר, אפשר לראות את זה, ידברו אותי בזה, החמאס ייבחר לרשות הפלסטינאית, טבת, בדיוק, אחד למיליונים. בכל זאת, לפני זה כתוב בתועבות יכעסו, ורש"י אומר, מה זה תועבות? זה משכב זכר, כן? מצעדי גאווה, אבל מצעד גאווה. אם כן, נראה את הטבלה שמבוססת על מה שארט לויט מצא, ונראה באמת איך הדברים מסתדרים בצורה מאוד יפה. אם כן, דבר ראשון, צריך לציין שהחמאס ואש"ף זה תוצאה של תועבות, כן? תועבות אפילו על הארץ, כמו שאתה אומרת. אל תחטיא את הארץ, תועבתם של ישראל, לא של חמאס ולא של אש"ף. תועבתם, כן,
רוצחים, טובחים, אבל הרבה יותר מתועבה מגיע להם. הרגו מתאים להם, נכון? הרגו, הורגים, רוצחים. אבל תועבה, תועבתם על הארץ, והתועבה שמופיעה פה, זה עונש. עונש, השין משותפת. של חמאס ואש"ף. מעניין שמופיע, הוספנו פה טרור, כי נכי זה הדרכים שחמאס ואש"ף עושים, וגם פלישתים עשינו, דרך אגב, יש לציין, עוד פעם, אנחנו אומרים פה דברים שכתובים, שפלישתים כתוב, שככה מובא בספר קהילת יעקב, מפתח לתורת הקבלה, שפלישתים, עם המם, זה גימטריה, 10 פעמים, אלוקים שהם המענישים את ישראל, אלוקים זה דין שמעניש, ואילו הפלישתים זה הפלישתי שמעניש את ישראל. נו, ועל חטא של משכב זכר, נצחתי לארץ, ואז כתוב שם, נצחתי, ארץ תקיע אתכם. נו, ורואים עכשיו איזה מצב קשה שישראל נמצאים בהם. אפילו נתניהו מסכן לא יכול לנסוע להיפגש שם בקולומביה, צריך להישאר בארץ בגלל המצב. ומה עושים פה? מצעדי גאווה. בכל זאת, גם אולי יש פורים מזמניין, אנחנו מאמינים כמובן ידוע, שכחתו בספרים שהסמאל זה השטן, ולא פלא שהאותיות של חמאס, כן, 3 אותיות מהסם, החטא זה החטא, כן. הכל אין מקרה בעולם. ויצאו כל המסב הזה שהצרות לישראל זה, כתוב פה מינימלי בתורה, הצד סמאל, זה הצד שלה, מלאך שלהם בשמיים, שהוא נותן מצות איך לחסל את ישראל, לפגוע בישראל, חס ושלום. אבל רבותיי, תועבות, זה לא מה שעושה אש"ף וזהו. תועבות זה ביטוי למשכב זכר, לתועבות, לטומאה קשה ביותר, שחס ושלום פוגמת בארץ ומסלקת את הארץ, את ישראל מהארץ. נו. אם כן, טבלה חשובה, אקטואלית, לימים אלו, אפילו היום זה שיש מצד גאווה והרבה שמחה, לצערנו, השמחה הזאת, צריך לדעת שחס ושלום לא תהפך להפך. כן, טבלה חשובה, משמעותית, לימים אלה.